Anybody here? Hello? Hello? Welcome. היית אתה. אני. פרץ? פרץ מת. וגם אתה תמות עוד מעט. באמת? מה, גידלת ביצים מהפעם האחרונה שנפגשנו? אתה רוצח עכשיו? אין לך מושג מה אני מסוגל לעשות עכשיו. רד על הברכיים. יוס, אם אני הולך למות זה יהיה בעמידה. לא שאני מתכנן למות, כן? אתה רצחת את אמא שלי. אוי, נכון. נכון, אני מצטער, זה היה בלי כוונה. אולי תמצא מקום בלבך למחול לי, אני אחיך, אל תשכח. רד! אתה רוצה סרט טורקי? קיבלת. יוסי, לא, אני מתחנן, בבקשה. בבקשה, אל תהרוג אותי, אני הייתי ילד, אני רק רציתי שאבא יחזור לאמא, אני לא ידעתי מה אני עושה. אלוהים, תעזור לי, בבקשה, אני מתחנן. ככה? אני יודע שאתה פוחד. אתה לא רובוט, אתה יכול להפסיק עם ההצגות. אתה מרגיש בדיוק את מה שהיא הרגישה. תגיד, יוסי, אם פרץ מת, מי בדיוק מכוון אליך אקדח עכשיו?